טוב, לימדו אותנו שחג החנוכה הוא בעצם מורכב משני דברים. יש לנו את הנס של פח השמן שאנחנו מכירים, אבל יש אפילו נס שהוא יותר גדול. היה באותו זמן, העולם הוא היה נשלט על ידי היוונים, שהם כבשו את כל העולם, והם הגיעו גם לארץ ישראל על מנת לכבוש את עם הנצח, את העם היהודי, גם לפה הם הגיעו. הם הצליחו כבר לנגוס בחלק גדול מהעם, שהם הפכו להיות מתייוונים, הלכו בתורה של יוון, כן? מתייוונים, היו כאלה. עד שקמו משפחה אחת, משפחה אחת קטנה של כהנים ואמרו מי להשם אליי? מה פתאום, אנחנו לא נלך נעשה מה שהם רוצים. לשחוט חזיר על המזבח ולעשות מה שהם רוצים, מה פתאום? קמו, עד שקם אבא שלהם, היה זקן, מתתיהו, אמר מי להשם אליי ובצורה פלאית תחשבו לעצמכם, משפחה קטנה שמונה לא אנשי מלחמה, אברכים, תלמידי חכמים הם ניצחו את כל העולם כולו, את כל המעצמות שהיו בעולם באותה תקופה, הם הצליחו לנצח. את כולם הם ניצחו. תחשבו שמחברים את יוון, את, שמחברים את רוסיה עם ארצות הברית, עם סין, עם כל המעצמות העולמיות שאנחנו מכירים, ומשפחה קטנה פה בארץ ישראל ניצחה את כולם. כולם באו ושולחים, חיילים, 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 והמעטים, ברוך השם, הם ניצחו את הרבים, ניצחו אותם, היה להם ניסים גדולים ועצומים במלחמה, והיה להם עוד איזה נס אחד. נס אחד קטן, שקט, שנמצא פח שמן אחד, שהפח הזה רצו להדליק בו יום אחד, וברוך השם זכו להדליק בו שמונה ימים. אומר הרב פנגר, באו חז"ל וקבעו לנו שמונה, שמונה ימים של הדלקת נרות חנוכה, של הלל, של הודאה, ולא של יציאה לרחובות עם דגלים וחרבות, ולהראות שאנחנו הנה בלתי מנוצחים. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אנחנו עם קטן, 0.2% מהאוכלוסייה העולמית, וניצחנו את כל העולם. לא. אבל ניצחנו באמת את כל העולם, וחז"ל לא קבעו לנו לעשות איזה מסיבה שניצחנו את כל העולם, לא, לא, אבל לא, מה הם קבעו לנו? הם קבעו לנו לעשות חג על הנס הכי קטן, נס פח השמן, לא, היה הרבה, נס יותר גדול, ניצחו מעטים את הרבים, למה עשו את זה ככה? רצו רבותינו להראות לנו שנבין שהדברים הקטנים, הטבעיים, המובנים בחיים שלנו, עליהם אנחנו צריכים להגיד תודה. על את זה אנחנו צריכים להסתכל ועל זה אנחנו צריכים להגיד תודה. לא רק על זה שניצלת בנס מתאונה או שלא הפסדת את כל הכסף שלך באיזה השקעה, אלא דווקא על הדברים הקטנים בחיים שלנו. על פח שמן קטן, על נר קטן, על זה שהצלחת להתרושש ממחלת שפעת במהירות, מחלה לא נורא, על הילד ברוך השם שקם כל בוקר בריא, בריא ושלם על הרגליים שלו, על זה שיש לך אוכל בבית לאכול, על זה שאתה נכנס לשירותים ואתה לא צריך דיאליזה, אתה לא צריך דיאליזה, אתה יכול להיכנס לשירותים, לצאת החוצה, לברך בשקט, ברכת אשר יצא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנעריך, שנודה ושנבין שהכל מידם. גם הדברים הקטנים, לא רק הדברים הגדלים, זה הסיבה. שאנחנו עושים זכר לפח השמן בחנוכיה ואנחנו מרבים בעיקר בהלל והודאה כדי שאנחנו נעריך את הדברים הקטנים בחיים ונבין שהכל בסופו של דבר תלוי במה בחסדים של הבורא יתברך ולא בשום דבר אחר. כותב הרמב"ן כוונת כל המצוות שנאמין באלוקנו ונודה אליו שהוא בראנו והוא כוונת היצירה שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה ואין לעליון בתחתונים חפץ מלבד זה שידע האדם ויודה לאלוקיו שבראו. זהו, זה התכלית. מה לעשות? להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. על הדברים הקטנים, קמת בבוקר, אתה מרגיש טוב, השתבח שמו, מה זה עשיר? זה ראשי תיבות, עיניים שיניים, ידיים רגליים, הכל יש? אתה בן אדם עשיר, תודה רבה להשם, תודה רבה להשם. ככל שאדם מאמין יותר בקדוש ברוך הוא, ככה הוא יותר מודה לו על כל דבר קטן ורגיל. הוא מודה לו שהרגליים הולכות, הוא מודה לו שברוך השם הוא הלך לעבוד, יש לו עבודה, והעבודה עברה בטוב, העבודה עברה בשמחה, שהילדים ברוך השם התנהגו יפה, מביאים ציונים טובים מהבית ספר. והם כל הזמן נמצאים בשמחה, על זה צריך להודות, על הדברים הקטנים, על הדברים הגדולים זה לא חוכמה, תודה על הדברים הקטנים, ריבונו של עולם תודה רבה לך, תהיה מבסוט ומאושר כל הזמן. שנה אחת בחג החנוכה הביאו לאדמו"ר הקדוש בעלי דברי חיים מצאנז, הביאו אליו יהודי שנכנס בגוף שלו לא עלינו, נכנס לו דיבוק, נכנס לו דיבוק, בקור, וזה, אתם יודעים הוא מאבד שליטה וממלמל כל מיני דברים, הוא סבל המון מהדיבוק הזה, היה במצב של חולי, עד שממש הוא הגיע לגסיסה, הגיע לשערי מוות. אז הביאו אותו לרב, אמרו לו כבוד הרב תעזור ליהודי הזה, תציל אותו, הוא איבד שליטה לגמרי, אנחנו לא יודעים מה, מה לעשות איתו, הוא סובל איסורים קשים ונוראים, מה, מה לעשות איתו? ענה להם הרב, אמר להם תשמעו עכשיו אנחנו בתקופה של חנוכה, אנחנו בימים של חנוכה, לכן תיקחו אותו מהר לבית הכנסת, בשעה, לא להדלקת חנוכיה, אמר להם תיקחו אותו לבית הכנסת בזמן שקוראים תהלל, בזמן שקוראים תהלל של חנוכה, כל יום קוראים תהלל, מסיימים תהלל, בשמחה, ותנו לו רק שיקשיב לקריאה של ההלל. שימו אותו בבית הכנסת, קוראים תהלל בשמחה, בשירה, בזמרה, תנו לו להקשיב להלל, תנו לו להקשיב לזה, ובכוח של ההקשבה, להלל, שזה שירה והודעה להשם יתברך, ובעזרת השם ייבשה ויבשמיה. מוקדם בבוקר הכניסו את היהודי לבית הכנסת, אחרי מאמצים נאבקים איתו, והוא, מסכן הוא, נכנסה ברוח, נלחמים איתו. איך שהתחיל הקהל לשיר, "הנה מצר קראתייה" התחיל לשיר את ההלל, והתחילו להשאיר את זה בשמחה ובהודעה, מה קרה? התנפצו כל החלונות של בית הכנסת והדיבוק ברח החוצה. החלונות בבית הכנסת התנפצו והדיבוק ברח החוצה, וזה אחרי תקופה של זמן שהיה תקוע לו בגוף וסיכן את החיים שלו. ומאותו היום ואילך הוא חזר לבריאות שלו, לשפיות שלו והתנהג כאחד האדם, התנהג כמו בן אדם רגיל. והגאון, תקשיבו, למה לא שלח אותו לראות את החנוכיה? אז תקשיבו טוב לדבר מעניין, הגאון רבי שלמה קלוגר. הגאון רבי שלמה קלוגר, יש לו ספר שנקרא חוכמת שלמה. זה הגאון הזה, כמעט אין פסק דין שהרב עובדיה, כשהוא כתב את הפסיקות שלו בחזון עובדיה, ביביע עומר ומביא שם 400 ו-500 פוסקים, אין כמעט פסיקה שהוא לא מזכיר את השם שלו, של רבי שלמה קלוגיה. אז שאלו אותו שאלה בתקופתו, זה מופיע בשו"ת חוכמת שלמה. יהודי נמצא בכלא של גויים, בימי החנוכה, לא עלינו, לא על אף אחד, הוא נמצא בכלא של גויים. והם אמרו לו, תשמע, אנחנו ככה נעז... אבו סיינק, אנחנו נותנים לך אפשרות לעשות מצווה, אבל רק מצווה אחת. או להדליק נרות חנוכה, או להתפלל בשחרית, להתפלל תפילת שחרית בציבור עם הלל והודעה. אמרו לו, מה שאתה מעדיף תיקח, אתה לא יכול את שניהם. מה אתה רוצה תיקח אחד. מה אתם אומרים? מה, מה היה עדיף? מה לקחת חנוכה? או לקחת, אה, לקחת נרות חנוכה? או לקחת הלל בהודעה עם הציבור? מה אתם הייתם אומרים? נרות חנוכה, חצי שעה, אור הגנוז, פלא פלאים, אפשר לעשות ישועות. מה ענה להם הרב? ענה להם הרב, תקשיבו טוב בפסק הלכה מדהים. הוא אומר שתפילה בציבור שנאמרת בחנוכה עם הלל והודאה בשירה, בשירה, בזמרה עדיפה אפילו יותר מהדלקת נר חנוכה. למה? כי כל העיקר של הימים האלה נתקנו להלל את השם יתברך ולהודות לו. כל הימים של חנוכה זה בשביל דבר אחד, כדי להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. ואיך אפשר להגיד הכי הרבה תודה לקדוש ברוך הוא? על ידי אמירת הלל. אם היינו יודעים כמה חשוב ויקר יהודי שאומר תודה רבה לבורא עולם אז היינו מתנהלים אני חושב אחרת. הנה תקשיבו למעשה מדהים שקרה עכשיו, בתקופה שלנו, מלחמת חרבות וברזל. סיפר את הסיפור הזה הרב אופיר שלמה ראש כולל הליכות עולם, ורב קהילת משכן דוד, שנמצאת בעיר קריית גת. הוא אומר, בליל שמחת תורה האחרון, שמחנו בבית הכנסת עם כל הקהילה. היא של תורה, מי ידע מה יקרה יום אחרי, כולם שמחו, כולם רקדו, היו שם ילדים, מבוגרים, נשים, כולם, כולם השתתפו בשמחת תורה שהיא לקחה כמה שעות, כולם שרו ורקדו והיו שמחים. בסיום ההקפות הודעתי למתפללים, מחר מניין התפילה, יש שם שני מניינים, יש שם תפילה בנץ ויש שם את התפילה השנייה. אמר להם, מחר המניין השני יהיה בשעה שבע ברגע בבוקר. עכשיו, בדרך כלל, הם תמיד מתפללים בשמונה במניין השני. אמר להם, שבע ברבע בבוקר. הוא אומר, אני לא, אני, אני לא יודע להגיד לכם למה החלטתי שמחר אנחנו נתפלל בשבע ברבע. כל יום, כל שבת אנחנו מתפללים בשעה שמונה בבוקר, ואני החלטתי, ש... וכל שנה גם, בשמחת תורה, מתפללים בשמונה בבוקר, אני החלטתי, לא יודע למה, שמחר אנחנו מתפללים בשבע ורבע בבוקר. טוב, ככה כאילו הכניסו לי מילים לפה, מהשמיים, ככה הוא מספר. אבל במשך הזמן הבנתי את גודל הנס הגדול, שקרה לי בעקבות ההחלטה הזאת, שהחלטתי להקדים את התפילה ב-45 דקות. התחלתי להתכונן, הוא אומר קמתי בבוקר יותר מוקדם, קמתי בשעה שש ורבע, צריך להיות בבית כנסת בשבע ורבע, אז קמתי באופן טבעי הרבה יותר מוקדם. והתחלתי להתכונן לתפילה המיוחדת של שמחת תורה, פתאום בשעות האלה כבר התחילו לשמוע אזעקות, אנחנו שומעים אזעקות, זה היה מוזר, למה? כי כבר כמה שנים בקריית גת לא היו בכלל אזעקות. הם כבר שכחו מאזעקות, התרגלו שאין אזעקות בקריית גת. אבל שמענו אזעקות, ואנחנו יודעים, נכנסתי עם, עם המשפחה שלי מיד לממ"ד, ויצאנו. צריך להישאר בממ"ד שמפסיקה אזעקה, לפחות איזה עשר דקות. נכנסנו עוד פעם לממ"ד, ועוד פעם יצאנו. ככה כמה פעמים. נכנסים, יוצאים, אזעקות, מתחילות, מפסיקות, ממשיכות. אנחנו נכנסים לממ"ד ויוצאים מהממ"ד. נכנסים לממ"ד ויוצאים מהממ"ד, ככה אחד אחרי שני. עוד אזעקה ועוד אזעקה, עד שבשלב מסוים אמרתי, נו ברוך השם, האזעקות קצת נרגעו, אני יוצא לבית הכנסת לארגן את המניין השני של שמחת תורה, הוא, הוא לא ידע שום דבר מה קורה בחוץ, אין טלפונים, אין כלום, יודעים איזה שמחת תורה, מי ידע, אנחנו ידענו שאנחנו מתעוררים לבוקר כזה בכלל, טוב הוא יצא, התפילה, הוא אומר, התחילה בשמחה, שאף אחד לא ידע מה הולך בחוץ בכלל, אף אחד לא יודע מה הולך פה במדינה, כל כמה דקות, עוד פעם אזעקות. ואז אנחנו תוך כדי תפילה, אנחנו רצים לממ"ד, יש ממ"ד בבית הכנסת, וחוזרים להתפלל. רצים לממ"ד, חוזרים להתפלל. אחרי כמה שעות נגמרה התפילה, חזרתי הביתה יותר מוקדם מהרגיל, וזה קרה בגלל שהתפללנו מוקדם, אז חזרתי הביתה הרבה יותר רגיל. ואז הוא מספר, תקשיבו טוב, ואז קרה הנס. הוא אומר, איך שהגעתי לבית שלי, איך שנכנסתי, הרגליים שלי דורכות בפתח הבית, פתאום התחילה אזעקה. מה עשיתי? נכנסתי עם המשפחה שלי מיד לממ"ד. אלא מה? בכל האזעקות הקודמות שהיו על הבוקר, ככה אנחנו רגילים, אנחנו נכנסים לממ"ד, אבל אנחנו לא סוגרים את הדלת. הפעם, לא יודע מה עבר לי בראש, החלטתי שאני נועל את הממ"ד. אז אשתי ישר צועקת, אומרת, מי נעל את הממ"ד? חנוק פה, אין אוויר, מי נעל את הממ"ד? אמרתי לה, אני סגרתי, ואני אמרתי לה, אני רוצה גם שיהיה סגור היטב, לא סתם סגור, שיהיה סגור ונעול היטב. אמר לו, חנוק פה. אמרה לו, מה קרה לך הפעם? אמר לה, לא יודע, שיהיה סגור. ואמרה ו... לו, תשמע, אבל בבוקר השארת אותו, כל הבוקר פתוח, לא קרה כלום. מה עכשיו אתה סוגר אותו? אמר לה לא יודע, אני החלטתי לנעול אותו. עוברים כמה שניות, והם נמצאים בתוך החדר, הם שומעים חתיכת פיצוץ, מה זה פיצוץ? שהרעיד את כל הבית. אנחנו מה הבנו? שהיה בחוץ איזה, לא בבית שלהם, אבל אמרו, בטח בחוץ איזה טיל פגע באיזה בניין. ככה הם... הם חשבו. אמרו, בטח ברחוב שלנו איפשהו, כי זה היה נשמע חזק. בטח ברחוב שלנו הייתה, הייתה פגיעה. הוא פותח את הממד והוא אומר, אני הרגשתי שאני חולם, כאילו אני עברתי, עברתי ארץ. הוא אומר, אני לא הבנתי מה אני רואה. הטיל נפל, לא פחות ולא יותר, בבית שלנו, וריסק את הכל כולל הכל. הוא ריסק את הכל, הנפילה הייתה ישירה והייתה קשה גם. עד כדי כך שהקיר שהיה מפריד בינו לבין השכן שלו, יש קיר משותף, הקיר הזה נפל. גם הקיר המשותף שבינו לבין השכן שלו נפל, כל הבית היה מרוסק. בטון, אבנים, הכל, הכל נמצא מפוזר מכל עבר. הבגדים, הנעליים, הארונות, התכשיטים, המראות, הכלים, הכל, הכל היה מרוסק, נשבר ונחתך לגמרי. לא היה דבר אחד שנותר שלם. מה כן נותר שלם? תקשיבו טוב. מצד שני, הייתה לו ספריית קודש שעמוסה בספרים. גמרות, ספרי מוסר, ספרי הלכה, ספרי אגדה, הייתה לו ספריית קודש, הספרייה הזאת נשארה שלמה לחלוטין. היו תמונות של רבנים מזכוכית, תמונות של רבנית מזכוכית שהיו תלויים שמה, הם נשארו שלמות. נרות השבת, אם אתם זוכרים, זה היה ערב שמחת תורה שהיה גם ערב שבת. הנרות של השבת עמדו במקום שלהם ולא זזו, לא התנפצו, לו כלום. באותו מקום הם עומדים. הסטנדר שלו, הסטנדר שהוא לומד איתו הוא מסתכל עליו, הוא רואה שלם וקיים לגמרי, לא נפגע, לא נפגע. הכל מתרסק, הדברים האלה לא קרה אלינו כלום. הוא אומר, יקח לנו עשר שניות, ואז הבנו את הגודל של הנס שקרה לנו. הרי, הוא אומר, אומר אשתו אומרת לו איזה נס, הוא אומר לה, את לא מבינה איזה נס. הוא אומר לה, הרי הייתי אמור להיות בשעה הזאת בבית הכנסת. ובזכות זה שהקדמתי את התפילה לבית הכנסת, לא הבנתי למה, אבל הקדמתי את התפילה לבית הכנסת. אז הגעתי לבית גם יותר מוקדם, ואז פתאום הייתה אזעקה. ודווקא באזעקה הזאת החלטתי להכניס את כולם לחדר ממ"ד, וגם לסגור את הדלת. ובדרך כלל, הנה אתם נכנסים, אנחנו לא סוגרים את הדלת. אתם צריכים לראות את ההרס הרב, הוא אומר, בשביל להבין מה אני מדבר. אם הייתה הדלת פתוחה, אחריתו מי ישירנו, השם ישמו. אם הייתה הדלת פתוחה ואפילו לו במעט, השם ישמור. עשרות חלקיקים של סלעים ורסיסים עפו לכל עבר. ואם הדלת הייתה פתוחה, השם ישמור לחשוב מה היה קורה שם. הוא אומר, הוא, ככה הוא אומר, אני פונה לכל מי ששומע אותי, ואני אומר את זה בפה מלא. האדם צריך להבין שהכל בידיים של בורא עולם. הכל שלו. החיים שלך, שלו. הבריאות שלך, שלו. הפרנסה שלך, שלו. הבית שלך, שלו. הכלים, הכל שייך. הקול של בורא עולם, ברגע אחד חלילה בן אדם יכול לאבד את הקול כמו שקרה לנו, הנביא אומר בספר ירמיה כה אמר השם אל יתעלל חכם בחוכמתו ויתעלל הגיבור בגבורתו ואל יתעלל העשיר באושרו כי אם בזאת יתעלל המתעלל אשכל, אשכל וידוע אותי כי אני השם עושה חסד ומשפט וצדקה בארץ כי באלה חפצתי נאום אדוני, אומר הרלב"ג במקום שידעו שאין חוכמה ואין עצה ואין גבורה לנגד השם ומה שהאדם חושב לנצל על ידי החוכמה שלו, אני בן אדם חכם, על ידי התחבולות שלו, אני כבר מסודר, אני סידרתי והכל בסדר. על ידי העושר שלו, יש לו כסף, עם הכסף היום אפשר לקנות בריאות. הוא אומר, עם העושר אני אעשה את זה, שיבדה את עצמו בממון, או על ידי הגבורה שלו. כל זה לא יועיל לו אם הקדוש ברוך הוא חס ושלום חשב אחרת. אם ינצה עליהם רעה, חס ושלום לא יועיל לך כלום, לא הכוח, לא הגבורה ולא הכסף. שום דבר לא יהיה לך. כל מה שקרה איתנו מההתחלה, השינוי על שעת התפילה, ההגעה המוקדמת לבית, הסגירה של הממ"ד, המחישה לנו שהמחשבות שלי, אפילו המחשבות שלי, הן לא בידיים שלי. זה בידיים של בורא עולם. למה? כי הנה לא ינום ולא יישן שאומר ישראל. אפילו בן אדם חושב, המחשבה הזאת היא שלי! גם המחשבה היא לא שייכת לך. גם בורא עולם נטע בך מחשבה כדי להציל אותך. בורא עולם מוביל אותנו ומנהיג אותנו בחוכמתו על מנת לתת לאיש כמעללו וכפרי ידיו לפי ההשגחה העליונה שנגזרה עליו שהיא כל כולה לטובתו היום הוא מספר אותו, אותו רב שהם ישנים אצל כל מיני אנשים טובים למה? כי הבית שלהם נמחק לגמרי הוא אומר אני נשארתי רק עם החולצה ועניבה שהיו עליי זהו אין לי בית, כלום, אין שם, לא נשאר שם כלום לכן חשוב לזכור תמיד, יש לך בגדים? תשמח ותרגיש הכרת הטוב לבורא. איפה נמצא, אתה נמצא בבית שלך? תגיד תודה רבה בורא עולם, יש לי בית? יש אנשים שאין להם בית, שזרקו אותם עכשיו מהבית, הם לא נמצאים בבית. הילדים שלך בריאים? ברוך השם. יש כאלה שהם חטופים, יש כאלה שהם פצועים, הילדים שלך נמצאים בבית בריאים? ברוך השם. בר... תודה להשם, תודה להשם שכל זה מתנות שקיבלת, זה מתנות שקיבלת מבורא עולם תזכור, שום דבר בעולם הזה הוא לא מובן מאליו. הוא אומר, אני והמשפחה שלי נכנסנו לממ"ד, וכשאנחנו נכנסנו, היה בית יפה ומלא בשפע. כשפתחנו את הדלת אחרי שתי דקות, לא היה כלום. כלום לא היה. היה חורבן, זה מה שהיה, נכון? ברגע אחד בחיים שלך, הכי יכול להשתנות. תראו איזה חסד עשה איתו הקדוש ברוך הוא, שכאילו הוציא אותם מהתופת של הגיהנום שהייתה אצלו בבית, והכניס אותו לממ"ד שהיה מנותק מהעולם בחוץ, וכאילו הוא חזר לעולם אחר. אין הסבר אחר. הקול של הקדוש ברוך הוא נתן והוא לקח לכן כל זמן שיש לכל יהודי יש לו אישה יש לו ילדים יש לו בית יש לו גוף ברוך השם יש לך גוף מתפקד יש לך פרנסה שנתן לך בורא עולם תודה לקדוש ברוך הוא אל תתרגל אל תתרגל לדבר הזה תגיד זה מובן מאליו שום דבר בעולם הנה אנחנו רואים את זה היום אחרי שמחת תורה אחרי השביעי באוקטובר אין שום דבר מובן מאליו כלום הוא לא מובן מאליו לא הדברים הגדולים ובטח שלא הדברים הקטנים גם לא הדברים הקטנים. ההלל וההודאה בחנוכה רבותיי הם יותר חשובים מהדלקת הנרות. ככה פוסק רבי שלמה קלוגר. למה? כי עיקר הימים האלה, בשביל מה תיקנו לנו אותם רבותינו, ימי החנוכה? כדי להודות ולהלל ולשבח את הקדוש ברוך הוא. להבין שכל דבר שעובר עלינו הכל מאיתו יתברך. אם דבר קטן ואם דבר גדול. אם היינו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו ושומר עלינו בכל רגע פנוי לא היינו מפסיקים להודות לו, לא היינו מפסיקים להודות לו, אין דבר רע יורד מלמעלה, הכל מושגח ומתוכנן לפרטי פרטים. לכן, כשאנחנו מגיעים לחג החנוכה, ואנחנו אומרים הלל, ואנחנו אומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה רק תזכורת שאנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה לא רק בחנוכה, חנוכה עוד יותר, כי זה עת רצון, ומה שהיה בימים ההם, בעזרת השם, להגיד תודה רבה כדי שיהיה בזמן הזה, אבל כל יום שיהודי קם בבוקר, איך יש סטיקרים היום? קמת בבוקר, תגיד תודה. קמת בבוקר, תגיד תודה, בטח. תגיד מודה אני לפניך. יש יהודי שהוא לא זוכה לקום בבוקר. יש יהודי קם בבוקר והוא קם אחר ממה שהוא קם יום אחרי זה. לכן צריך להודות לקדוש ברוך הוא כל הזמן ועל כל רגע נתון. תודה, תודה, תודה. זה מה שאנחנו לומדים מחג החנוכה, זה מה שאנחנו לומדים מהפסיקה של רבי שלמה קלוגר. שההלל בחנוכה אפילו יותר חשוב מהדלקת נרות חנוכה. כי צריך כל הזמן להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, כל הזמן צריך להודות לקדוש ברוך הוא. בתפילת שמונה עשרה אנחנו כל הזמן אומרים תודה, הרבה פעמים אנחנו אפילו לא שמים לב לתודה שאנחנו אומרים. מודים אנחנו לך, ברוך אתה השם, הטוב שמך ולכה נאה להודות. הטוב שמך ולכה נאה להודות. מספרים על הרב שך נדמה לי, שהוא, אה, שהוא עבר איזה, או שזה היה הרב אלישיב, שעבר איזה ניתוח, ואחרי הניתוח אה, אמר לילד, לנכד שלו, בוא רגע. אומר לו תגיד לי איך אומרים באנגלית תודה רבה? אומר לו מה לך סבא ולאנגלית זה לימודי ליבה מה לך לדברים האלה? מה זה איך אומרים תודה באנגלית? מה זה מעניין אותך בכלל? אומר לו הרופא שטיפל בי הוא דובר אנגלית אני רוצה להגיד לו תודה רבה. אומר לו איך אומרים תודה רבה? אומר לו Thank you Thank you very much ככה אומרים תודה רבה. אומר סבא ולמה זה זה כל כך חשוב? אז אמר לנכד שלו ככה הוא הסביר לו אנחנו נתפללים תפילת שמונה עשרה, בתפילת שמונה עשרה יש לנו את ברכת מודים, נכון? זה ברכת ההודעה, היא מתחילה במילה מודים ומסתיימת בהטוב שמך ולכה נאה להודות. לא מצאנו שום מקום בתפילת שמונה עשרה שחוזרים עליו, חוץ ממודים, יש מודים דה רבנן, התפללנו תפילת שמונה עשרה, אמרנו כבר מודים, עכשיו מתפללים חזרת השליח ציבור ומגיעים, המחזיר שחירתו לציון, כולם אומרים עוד פעם מודים, למה? כבר אמרנו. למה לא תגיד את זה ברפואה עוד פעם? למה לא תמיד בברך עלינו תגיד אותו פעמיים? למה דווקא ברכת מודים אומרים עוד פעם? אז הסביר לו הרב, אמר לו, תשמע, כשאומרים ברוך אתה ה' המחזיר שכנתו לציון והשליח ציבור מתחיל להגיד תודה, אין מציאות בעולם שאנחנו רק נקשיב, אנחנו חייבים להגיד איתו תודה רבה לקדוש ברוך הוא עוד פעם. למה? כי תודה לקדוש ברוך הוא היא נצרכת בכל עת ובכל זמן ובכל שעה ובכל רגע נתון. ואם יהודי מתרגל להגיד תודה, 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 תודה לך השם, ככה באמצע היום, ובעזרת השם יזכה ויראה ישועות בעזרת השם.